יכול להיות שאותו אדם שהיום אחרי 9 שנים אומרים להגיש נגדו כתב אישום, יכול להיות שזה סופר לא נעים, אבל אם היה נחקר ומקבל ייעוץ, והיה אומר בחקירת מחש, תקשיבו, היה אירוע כזה וכזה, לא הפרקליט, הרי כשאנחנו נותנים חוות דעת, בסוף אני לצורך הדוגמה, מנתח את הסרטון ואומר, אני למד מהסרטון שהוא חש, אני כרגע נותן דוגמה היפותטית, לא קשורה למקרה שדיברתי. אני מהבנתי המשפטית מלמדת שהנסיבות מראות שהוא חש סכנה ברורה ומיידית, לא היה מקום אחר. אבל אני אומר את זה. והרבה אומרים לי, זה יפה שאתה אומר את זה. אבל הוא לא אמר את זה. תגיד לו שיגיד את זה. עכשיו, זה לא עניינים של עניינים של משחקי כבוד מי יגיד את זה, אלא יש משמעות שאומר את זה פרקליט, שמסתכל, ויכול להיות שיש פרקליט אחר שיחשוב אחרת ממני, והיו מקרים כאלה. אבל כשהבן אדם אומר, רבותיי, זו עדותי, זה מה שהיה, זה מה שקרה, זה מה שאני הרגשתי, מה שאתם רואים בסרטון לא משקף את כל מה שאני הרגשתי, סרטון לא משקף, לא לחץ דם, והוא לא משקף היסטריה, והוא לא משקף המון דברים, רוב הסרטונים הם בכלל בלי קול בכלל. וזה מאוד מאוד מתא, מראה עיניים במקרה הזה הוא מאוד מתא. והחוזק של הדבר הזה, אנחנו, יש אירועים קטלניים שבסוף לוחצים את היד וירטואלית לשוטר, ואומרים לו, כל הכבוד פעלת כפי שהמדינה מצפה ממך, ואם צריך לתת לך צלש, הממונים ייתנו לך צלש. אנחנו עובדים בדיסוננס, כי אני תמיד אומר, במשרד שלי, יש דגל ישראל מאחוריי, וירטואלי, והדגל הזה שולח אותך למשימה, ופתאום אותו דגל גם תובע ממך המחיר, וגם דורש ממך, וגם חוקר אותך וכו'. אנחנו עושים את זה במסורה, בפלס ומאזניים. אני מזכיר, רוב האירועים הקטלניים, אני מרשה לעצמי לומר מהראש, לא נחקרו באזהרה.